דן, שתגיד לי את כל הצבעים. איזה צבע זה? ילו. ילו, נכון. איזה צבע זה? בלו. לא, זה לא בלו, זה? חוט. זה גרין. קיין. גרין. איזה צבע זה? בלו. בלו, נכון. איזה צבע זה? פרפל. פרפל, נכון. ואיזה צבע זה? אדום. אדום. רד, תגיד רד. איזה צבע זה? גרין. לא, זה לא גרין. זה אורנג'. אורנג', תגיד אורנג'. ואיזה צבע זה? דן. איזה צבע זה? גרין. זה בלק. בלק. כל הכבוד. זה עוד פעם? איזה צבע זה? ילו. ילו. ואיזה צבע זה? בול. לא. זה לא בלו, זה ג-ג-ג-ג. גרין. גרין, נכון. ואיזה צבע זה? פרפל. פרפל. ואיזה צבע זה? אדום. אדום. ואיזה צבע זה? בלו. בלו. כל הכבוד לדן דן. תראה לי ילו. תביא לי עם הילו. ילו. הנה ילו, נכון. תביא לי עם הבלו. הבול. לא, זה גרין. תביא לי בלו. איפה בלו? פרפל. זה פרפל, נכון. איפה בלו? פרפל. עוד פרפל, נכון. איפה בלו? הנה בלו, נכון. תביא לי אדום, רד. תביא לי עם האדום. איפה אדום? איפה אדום? איפה אדום? אין אדום? הנה אדום, נכון. איך קוראים לך? זה חום. הנה, מה זה? מה יש שם פה? מה יש בפנים? מה זה? זה כחול. בלו. דן דן, איך קוראים לך? דן. דן, how old are you? two. תראה לי עם הידיים, two. איך עושים two? תגיד ביי ביי למצלמה. ביי. תן לי נשיקה למצלמה.